שלום לכם, שמי אמיר חיים, משווק אינטרנט ומומחה לקידום ושיווק יוטיוב לעסקים. הידעתם שערוץ היוטיוב שלכם יכול להראות שיווקי יותר, טוב יותר, מושך יותר? רוב בעלי עסקים אינם יודעים לנצל את הפלטפורמה הזאת שנקראת ערוץ היוטיוב שלהם. כי לא אמרו להם, כי הם לא נחשפו למידע הזה, או כי הם היו פשוט יותר מדי עסוקים בעסק שלהם. אני החלטתי לרכז לכם את כל המידע הבסיסי הנחוץ לכם, שאתם זקוקים לו על מנת לשפר את הנראות השיווקית של ערוץ היוטיוב שלכם. בניתי תוכנית הדרכה מסודרת צעד אחר צעד שנקראת 8 צעדים לשיפור הנראות השיווקית של ערוץ היוטיוב שלכם. אני מזמין אתכם לצפות בשתי סרטוני הדרכה חינמים. אם אתם בדף, מלאו את הפרטים. אם אתם עדיין לא בדף, היכנסו בקישור, מלאו את הפרטים, ואני אחכה לכם כבר שם. שיהיה לכם בהצלחה ולהתראות.